אז למה אומרים שהכי טוב לעבוד בפאלו אלטו נטוורקס? בואו תראו. נתחיל בחדר המוזיקה. מאז שנפתח, לירן מגשים בכל שבוע חלום ילדות. ערב טוב קיסריה. בזכות מדפסת התלת ממד שלנו, אביב נכנס לרשימת האמנים המבטיחים של השנה. הודות לכמויות תחינה שיש לנו במקרר, שחר גילתה שהכל טעים עם תחינה. קאט. רוצים לדעת למה באמת הכי טוב לעבוד בפאלו אלטו נטוורקס? בגלל שזו חברה גדולה ויציבה. ועדיין לכל עובד ועובדת יש אימפקט אמיתי. אנחנו עובדים במודל עבודה היברידי. כך שכל אחד ואחת בוחרים מתי וכמה להגיע למשרד. מה שמאפשר איזון בית עבודה אופטימלי עם גמישות בשעות העבודה. חשוב מכל, אנחנו עובדים עם הטכנולוגיות הכי חדשות בשוק. בסופו של דבר, המשמעות של העבודה שלנו פה בפאלו אלטו נטוורקס היא יצירת עולם בו כל יום בטוח יותר מקודמו, ואנחנו מאוד גאים בכך.